בוקר טוב, יום השלישי, למסע לאילת, חניון הר יורם, יורם, מתארגנים ליציאה. בוקר טוב ישראל. אנחנו על הר יורם, מבט כללי. אזור שמתאר היום. הוא נחל בת שבע. הוא נחל בסור בסוף. יש לך דברים כאילו נכון, לא, לא, חדר. אה, אל-קאידה. אז אם יבוא אל-קאידה, והם באים, נמצא פה. מצוידים היטב, מכונות יריעה, טילים, הכל, תוקפים מוצב כזה, החבר'ה מעדיפים לברוח לכיוון ישראל. אז לכן הפתח הוא לכיוון ישראל. אתה בטוח שאין פתח לצד השני? כן. מי דיבר על אקסוליור? אז מי שגם דיבר, צריך לדבר לכולם. לא חשוב. שלוש, אנחנו נמצאים על הר יהורם. מי היה יהורם? מלך ישראל. מלך ישראל. היה איזה זום במוצאי שבת, והסדרה של המלכים שלהם אתם מכירים. זה משהו אחר. הנה, אם אני מסתכל... אם אני מסתכל על הרי... אילת. אם אני מסתכל על הרי אילת, אנחנו על... אנחנו על הר יורם, מדרום לנו, האנטנה, הר יואש, הפסגה הגבוהה, הר שלמה, וחוץ מזה, יהושפט ורחבעם, את רחבעם נראה מחר, יותם, ידידיה, איזה ידידיה, לא מתקשר אליך לזה, קיבל שניים, בחור טוב. בקיצור, מתוך... מתוך כל רשימת המלכים של יהודה... איפה דוד? הוא לא מלך יהודה. כל רשימת המלכים של יהודה, כל הכוכבים, קיבלו הרים. אחז, שהיה מלך משמעותי, לא קיבל הר. למה הוא לא קיבל הר? שרה בני השם. כולם לא עשו, אני לא צוחק, כולם לא עשו טוב בעיני אדוני. מה? אבל יש הר אחז, כי אולי במקום אחר יש הר אחז. לא. לא קיבל הר, כי בתקופתו רצין מלך הרם כבש את אלה. כתוב שם התשובה למטה. אני יודע, אני יודע. מה הקשר של מלכי יהודה לאזור הזה? אין. סתם, אתה אנטישמי, אתה מוכן להפסיק להפריע. מה הקשר של מלכי יהודה? שלמה ומלכת שבא זה נחמד. צריכים לשוט מכאן, לא? זה נחמד, זה אומר שהוא שלט פה. אין עדות. כן. אין עדות. יש. יש. ירובעם השני שלנו. יש אזכורים קצרים של הגעה לכאן, הגעה לאזור, אבל באמת באמת אם מסתכלים, אתה לא יכול להגיע לאילת בלי לעצור בדרך, יוטבתה או איפשהו, לא משנה, איפשהו בדרך, לשתות שוקו או לכל דבר אחר. אתה צריך שורה של תחנות, כי אחרת אתה לא באמת שולט במקום. לכל אורך הדרך אין עדות. אז התנ"ך אומר שהגיעו, הארכיאולוגיה אומרת, חברים, לא מצאנו. אז יכול להיות שהיו פה, יכול להיות שלא היו פה. את השמות? יש את... את השמות? נדילת גב קינה, את ישעיהו. יש המון, הנגב, הנגב מלא מצודות ישראליות. זה 200 קילומטר מפה. זה לא עוזר. אז ועדת השמות אמרה, אם אנחנו פה, אז אנחנו קובעים את השמות, אז עד הסוף. ופיזרה פה את כל מלכי יהודה. בסדר? אנחנו עולים ל...
יש פה גם שירות של בני עשיו, לא? אליפז. לא פה, לא פה. צפונה יותר, צפונה יותר. דיברנו על זה שנה שעברה. בתימנה אין עדויות של התקופה הזאת? יש עדויות של התקופה, לא של יהודה, לא של הממלכה המאוחדת. 111, 110 לפני הספירה, ולא של מלכי יהודה. אנחנו הולכים להר שלמה, יש לנו שובר מיתוסים מדי. כן, שם כולם כיפה. לא יכול קצת לשמור על מיתוסים. אנחנו בדרך להר שלמה. ניצה, אפשר לחייך, אפשר לחייך. ניסי, מרי, אפשר לחייך. הופה! זה יפה! על הסכין, כיוון הר שלמה. זה הר שחורה, בסדר? זה הר שחורה. עכשיו, אם נסתכל, יש את הרכס קטן מימין שהולך לרוחב, שחור עומד בנפרד. כשיוצאים מקניון שחורת החוצה, כשיוצאים מקניון שחורת החוצה, אז נוסעים מולו ואז עוקפים אותו הדרך. מאחורי הר שחורת ימינה הר אמיר, ושמאלה כתוב הר אמרם. לא הר אמרם, כתוב רק 690. זה כתוב 690, כן. לא, לא, זה בעיה שאני עוד לא מצאתי לה תשובה. אני לא יודע. הפלטה, אמיר. שנייה, תכף אני אסביר. לא הפלטה שחורה. ונראה את זה בנחת, כאילו, למה כולם עומדים עליו ואז מסתירים? מחכים שכולם יגיד, מאוד מוזר. בממלכת ישראל ב-200 שנה מלכו בערך 40 איש, שהם היו עסוקים בלהרוג אחד את השני, שבע שושלות שונות התחלפו. כאילו זה לא קורה עם הממשלות. רגע, לא קשור. אנשים רוצחים שם, מלכים רוצחים אחד את השני, סמטוחה שלמה. ממלכת יהודה לעומת זאת, ב-400 שנה גם כן מלכו בערך 40 איש, כולם זרע בית דוד, בהגדרה. עכשיו, גם בממלכת יהודה היו הפיכות, ולפעמים מישהו רצח את המלך ועלה במקומו, אבל איכשהו, גם כשמישהו רצח את המלך ועלה במקומו, הוא הבן שלו. הוא לא מישהו זר, הוא תמיד היה הבן שלו, כי אתה צריך לשמור את האדם. הם כולם, זרע בן דוד. רגע, תשאם, משתוק רגע. הייתה הבטחה שזרע דוד יימשך. אתה צודק, אתה צודק. תגיד לי, נו, נקבע לו. לא, זה נפל על הרצפה, תגיד לו תודה, תגיד לו תודה. לחסה בזה אבל אתה. זה פה? זה רע אתה, רון. את האבל אני אפתם. תודה, כל מלכי יהודה, אחזיה הוא, צדקיה הוא, ירמיהו לא. אבל כולם יהור. ישיהו, צדקיהו. טוב, תשאיר. שם תיאופוריים יהור, באמצע תקוע לו מנשה. עכשיו, מה זה מנשה? מנשה זה שם של שבט בישראל בכלל, זה האופוזיציה. יהודה וישראל נלחמים זה בזה. איך נהיה? יש הסברים. לבן הראשון הוא קרא משהו יהור, לבן השני הוא קרא משהו יהור, לבן השלישי הוא רצה לחזק את הקשרים עם ממלכת ישראל במקום להילחם איתה, אז הוא קרא מנשה, ואחר כך הבן הראשון מת, הבן השני מת, נהיה הבן השלישי מלך. לא יודע, אפשר להסביר ככה. אבל יש גם הסברים אחרים. אני לא נכנס לזה, כי מפה אנחנו נכנסים לענייני אמונה ומה שכתוב בתנ"ך. אנחנו נמצאים במקום שנקרא מצפור המטכליסטים. 28 במאי 1992, אימון של סיירת מטכ"ל, שני חבר'ה, ירון ברדור מירושלים וערן עופר מאפולה. זה עדיין מסלול ההכשרה, הם עדיין, זה עדיין במסלול. שניהם היו, ירון התחיל, התגייס, התקבל לסיירת ו... והלך מיד לקורס חובשים וחזר למסלול, למרות שיתנו לו להישאר להדרכה כפי שמקובל, והם התקדמו במסלול, יצאו לקורס צלפי טרור, ומהקורס הזה הגיעו ישר לסדרת ניווטים בערי אילת. אנחנו מדברים על מאי, 5 ימי ניווטים. זה סיירת מטכ"ל, כל מי שהיה ב... ונגיד בכל מיני מקומות אחרים וזוכר מה זה ניווטים, אז לא.
הימים ימים חמים מאוד, מעל ל-35 מעלות. אנחנו ביום החמישי של הסדרה, ובאיזשהו שלב ערן מתמוטט איפשהו פה למטה. ירון שנמצא איפשהו פה למעלה רץ אליו, ותסתכלו על הערים, רץ כל הירידה פה, אני לא יודע בדיוק באיזה שביל, אבל מגיע למטה, מגיע במצב כזה שהוא עדיין יכול להסדיר נשימה ולתקוע עירוי. הספיק להכניס שני עירויים. אחד הדברים שאני שנהגתי לעשות כשהייתי מ"פ, היה לי חובש צעיר, הוא פחות או יותר כל יום, לא כל יום, כל ערב, היה רץ לשין גימל וחזרה פעמיים, זה היה רחוק, ואז מכניס עירוי. כל פעם היה קורבן אחר מהסוללה. לא, להכניס עירוי כשאתם שוכבים על מיטה ממוזגת וזה... גם קשה. לא יודע. אבל עכשיו, כשאתה מתנשף וכל זה, זה חתיכת אירוע, האירוי הזה. כמו ירי לאחר מאמץ, אבל הרבה יותר מסובך. בקיצור, עשה... לא הרג אותו. זה לא הספיק. זה לא הספיק, ושניהם מתו בסופו של דבר ממכת חום. אחרי שיש כזה אירוע, עושים תחקירים ומוצאים אשמים מן הגורן ומן היקב. מי אמר לי? עלה בתחקיר שבבוקר הם לא שתו מספיק מים, הם שתו נוזלים אחרים. שתי שוקו לצורך העניין, זה חלב, זה שומן, ולא מים. אבל היה גם עוד עניין, זה שהם חזרו והם לא התרגלו, לא עשו את הימי הכנה. יש כל מיני, יש כל מיני. את הימי הכנה לזה, אז זה גם מה שגמר אותם. של המדבר לא נכנסים בפתאומיות. עמוס בן אברהם, מפקד הסיירת. למה בכלל הם נבטו באותו יום? היחידה נפתח. היחידה נפתח. 35 מעלות? כן. היום עושים את זה? כן. לא עושים את זה. רשמית לא עושים. בחיים, די, תזרמו, מספיק. מפקד היחידה, עמוס בן אברהם, אז אלוף משנה, נשפט ל-90 ימי מאסר על תנאי. שני קצינים אחרים הודחו. שונו נוהלים, והיום המצב הוא אחר לגמרי, והיום באופן רשמי יש דברים שלא עושים. שאלת האם עושים דברים כאלה? באופן רשמי לא עושים. זה לא האירוע היחיד וזה לא האירוע האחרון שביחידות מובחרות אנשים נהרגים כי עשו אימון בתנאים קיצוניים. אנחנו מחר נגיע לאבן גבול 91, בסדר? תזכירו לי, אבל אבן גבול 91, הסיפור שלה, אני אחבר אותו לסיפור של גיבוש טייס באוגוסט. סבבה. בקיצור, הפיקו לקחים והיום לא עושים את השטויות האלה, עושים שטויות אחרות. אבל אין גרסה אחרת לסיפור? מה? שהיו חסרים למלכים והיום שירו עם מלכים? צדים מלבן. אתה יכול לעשות שלום
אתה שולח? זאב, אתה יכול לעשות שלום, וגם אהרון. אהרון, עשו שלום. שלום. כל היורדים. כבוד לעמית. כל הכבוד לעמית. גם לרון. וגם לרון, הם מראים לנו שאנחנו... למה אנחנו מסוגלים? ולאברהם, אחי. אה? לאברהם. ולמנהלת רוח. אחד על שבע. אפשר היה לקצר מפה, האמת אפשר היה לקצר מפה, סתם אנחנו תקועים. יש את השביל מסומן, זה השביל הירוק, יורד לפה מסומן. אבל אתה צריך לחזור אחרי זה, חלק ממה שעשית. נראה לי שאני עכשיו אחזור ואבוא מכאן, כי אני לא מבין איך סתם הערכנו את הדרך. זה צלב. עכשיו תעלה חזרה ותרד מפה. שני דברים. אחד, מפה אנחנו... מה רציתי להגיד? מפה אנחנו בנחל בת שבע, בנחל בת שבע. שמכונה נחל מפלים, תכף התחילו להיות המפלים, יהיה נחמד, סבבה. וזה אחד, שתיים, אם תסתכלו קדימה, אפשר לראות שהנחל הזה, איך הוא התחפר, על מה הוא התחפר, וראינו כאלה כמה לאורך הדרך. דייק שלילי. דייק שלילי. צריך לגמור את כולם. לא זה. רואים שבהם הייתה פעילות וולקנית, אז אני רואה כל מיני מגמה למטה. תעבור רחוק יותר, תעמוד שכולם יראו, יאללה תהיה דידקטי. לא רואים, לא רואים. איזה אני איתך, אחרי בשבע. אם אני מסתכל על שכבות, לא חשוב מאיזה עדה, שכבות למיניהן, למטה יש את המגמה, כאילו, נגיד שזו כל הקליפה, אבל זה לא כל הקליפה. מגמה שעלתה מספיק גבוה, זה נקרא בטולית. בטולית. בטולית? בטולית. עם תף. לא דייק? לא, מגמה שעלתה מספיק גבוה נקראת בטולית. מחדר פלוטוני גדול של סלע יסוד הנוצר ממגמה שהתקררה באיטיות עמוק בתוך חום כדור הארץ. בטוליטים מורכבים בעיקר מגרנית, הנוצר מתקררות של מגמה עתירת סיליקה, בלה בלה בלה, מחדרים רבים. איך זה נקרא? בטוליט. כמו בטון רק ליט? ליט זה אבן, כן. קוטר של בטוליט בין 10 ל-100 קילומטר. אז בארץ אין לנו כאלה. בטוס זה עמוק, ליטוס זה אבן. סיני, הרי סיני. הרי סיני מבוססים על בטולית, ורכס המונבלן, שהוא מסיף, מבוסס על בטולית. אז למה הם קוראים לשמורת מסיב אילת? כי הרי אילת הם מסיב, לא כל מסיב הוא בטולית. ספציפית, הר סיני, מה שאנחנו קוראים ההר הגבוה, זה בטולית. זה גוש אחד, זה יותר מזה, לא, זה ההגדרה של מסיב בעצם. מה ההגדרה של מסיב? זה גוש שכשיש תנודות טקטוניות הוא זז ביחד. הר תבור וגבעת המורה יכולים לזוז אחד מול השני. פה כל הערים ביחד. זה מילה בעברית? לא, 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 הכל מילים בגיאולוגיה, הכל גם מסיף. מסיף. זה שמו בית כאילו... כן, זה מסיף, כי זה מזכיר לך את המסיבי, אבל זה מסיף. דני, איך אומרים? מסיף. בעברית מסיף. בצרפתית? בעברית מסיבי, בצרפתית מסיב. מסיב. זה נשמע מסיב. מה פירוש המילה מסיב? לא הבנתי. אמרנו, גוש סלע, כל הרי אילת, כל הרי הגרנית של אילת, זה גוש אחד. זה לא הר פה, הר שם. הם לא זזים אחד מול השני. בקיצור, מה אני רציתי להראות לכם פה? דייק, טיק, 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 טיק. העצמה של הלחל זה דיפרנציאלי, הרכב, מגוון. השלילי, מה שאמרת. מה? השלילי. שלילי, כן. איפה היה לנו דייקים? דייק זה שתיים. דייק זה כזה דבר. עלה, ניצל איזשהו סדק,
התרומה, עלתה המגמה והתקררה בפנים. אם היא הייתה עולה עד למעלה, לא, בתולית זה למטה. אם הייתה עולה עד למעלה, הרגש, יוצאת החוצה. או לפחות זרימה של לבה. אם היא הייתה עולה ומפרידה את השכבות של מעליה, היינו מקבלים לקולית. אם היא הייתה עולה ועושה שכבה אופקית, היינו מקבלים סיל. למבנים שונים של איזה מחדר עשה מה. עכשיו, דברים כאלה רואים. במכתש רמון, למשל, אני על אותו דף. זה זה הרגש. זה הרגש. זה דייק. זה דייק. זה דייק. ואז מה קורה אם הוא מגיע לאיזושהי נקודה, ממשיך לזרום, אבל השכבה למעלה עוצרת אותו, הוא לא מצליח לחדור אותה. זה לוקוס, זה כמו בארכיאולוגיה, לוקוס. לא, לוקוס זה מיקום, מקום. וזה בא ממקום אחר. מה זה? ואז יש שתי אפשרויות. אפשרות אחת, נכנס בין השכבות, כמו פה, נכנס בין השכבות ועושה כמו דייק אבל אופקי. זה נקרא סיל. סיל. סמך יוד למד? סמך יוד למד. סיל, S-I-L-L. הם לא אומרים את זה? מה? זה אפשרות אחת. אפשרות שנייה, שהוא דוחף את השכבה שמעליו, את השכבות שמעליו, ויוצר פטריה. מי שיורד במעלה ברוש, יורד ממצפה רמון למכתש רמון, שביל הירוק, ממש מהר גמל, יורדים ישר. אה, יפה, אז איך אני לא מפוגש אותך? יורדים במעלה ברוש, מגיעים לצומת עם העמוד למטה, פונים שמאלה, אחרי 500 מטר יש לקולי. בסדר? כל ההסבר הזה, רק בשביל להגיד, לקולית. מה זה לקולית? כתוב למעלה. זה, הפטריה הזאת. לא הסיל, אלא לקולית. סיל זה שטוח, זה פטריה. אתה רואה פטריה. פטריה של, כשזה נחשף, אתה רואה פטריה של בזלת. כל הסיפור הזה, בשביל להגיד מה זה דייק. עכשיו, הדייק, אנחנו מסתכלים עליו היום, הולך ככה, אבל צריך להסתכל עליו. היו פה, לא זה, היו פה כל הדרך, עשרות דייקים, איפה שמתי? שמת אחד פה. כולל כאלה שמצטלבים. שמת אחד פה, הנה. זה סדר, סתם. שבו ירדנו. לא יודע להגיד. לא יודע להגיד. כשעלינו ראינו פסים שחורים באמצע. פסים שחורים שפשוט חותכים את ההר, לפעמים שחורים, לפעמים אדומים. למה אני לא יודע להגיב, חזי? אתה מסתכל פה, אתה רואה את הקירות האנכיים כקירות חלקים. קירות חלקים נוצרים או משבר, או מאיזשהו סדק כזה שמשהו עפה אותם. ולכן זה או קו היתק, תסתכל בשני הצדדים, זה אותו דבר, אז זה לא היתק. תהיה. עכשיו, כתלות בחומר שעלה, יחסית לחומר של השכבות, השאלה היא האם הדייק יותר קשיח, יותר עמיד, או פחות עמיד מהשכבות מסביב. אם הוא יותר עמיד, עם הזמן השכבות מסביב יישחקו, והדייק יישאר לעמוד. אנחנו רואים הרבה כאלה במכתש רמון, במכתש רמון, אם תעלו על גבעת חרות או על קרבולת חררים או על הר ארדון, תסתכלו למטה, רואים פסים שחורים שבולטים קצת מעל החול. הם לא בולטים הרבה, הם בולטים קצת כמה עשרות סנטימטר. אלה קווים של דייק, המוקד שלו במכתש רמון, אפשר לראות ממש את הקווים כולם הולכים לאיזושהי נקודה שנמצאת קצת מחוץ למכתש. יש פה למטה ביציאה, זה דייק? מה זה פה ביציאה? פה, בתי הקניון הקטן. יש פה עמוד כזה שנמצא. רגע, לא קשור לעמוד, נגיע נראה. רגע, תגיד את שן רמון. שן רמון הוא משהו אחר. לא, הוא לא מסיב. הוא מחדר מגמטי, הוא כמו דייק, אבל הוא לא בסדק, אלא במשהו רחב יותר, אז הוא כולו יתרומם. לפעמים החומר שזרם יותר רך מהחומר שמסביב, גרנית, ופה עלה איזשהו דייק רך, הדייק נשחק הרבה יותר מהסלע, ולכן אנחנו מקבלים שקע כזה. כמו כאן, זה נקרא דייק שלילי. זה דייק שלילי. כן. ואז נחל יכול לנצל את זה. מי ש... כן. לא הבנתי. פה
חוגג לו. נחל בת שבע, נחל בת שבע, יורדים כל המצורים האלה, מפלים. הוא גר בארץ, הוא מדריך בהתנדבות של המגדל. ראיתי אחר כך גולש. נחל בת שבע. הסימון מראה פה. ירידה אחרונה, הסימון מראה על בת שבע. אריה, תסתכל, תסתכל. שלמה, תסתכל. שלמה, חיוך. עמית, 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 חיוך. סיום של נחל בת שבע. עלינו וטיפסנו. הרבה? עלינו וטיפסנו הרבה. טוב, זאת לא בעיה, מעברים. כן. וחיסרון, חיסרון של קבוצה. שאתה לא יש חיסרון. הפקת זהב, עכשיו אנחנו ממשיכים לכיוון נחל רודן. לפעמים יחד עם הגרנית יש גם זהב. עכשיו זהב יכול להופיע כאורך ויכול להופיע זה לא כבישים, אבל כגרגרי זהב בתוך הסלע. מי שמכיר את הבעלה לזהב בארצות הברית, ב-19 בקליפורניה, מצאו גרגרי זהב בנחל, וחצי עולם הגיע לשם כדי להתעשר. והיחידים שעשו שם כסף היו הסרטורים של הסרטורים. שבאמר להם נכנסה עם בקליפה. גרגרים. מה שעושים, חוטפים את הסלע הגרניטי, מביאים אותו לתחנת עבודה כמו שיש כאן, יש פה כמה, ארבע, פה יש ארבע גנים ובחוץ יש עוד כמה אבני שחיקה, וטוחנים את הגרנית, מה שמנצנץ זה זהב. עכשיו, אם אתם מסתכלים ממש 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 מקרוב על הסלע פה, למי שיש פחות מגדלת, אם אתם מסתכלים, זה גרנית. אם מסתכלים על הגרנית מקרוב, אז רואים שזה לא גוש כמו בגיר, אלא זה מורכב משלושה מרכיבים שונים. כן, אבל אתה עדיין לא תראה כזה מרחב. בסדר? יש חום, יש לבן ויש שחור. שלושתם הם הם לא זהב, אוקיי? אבל לפעמים אתה מסתכל טוב טוב ואז אתה מוצא שבתוך הזה יש גם, אופה,
חומר רביעי. נוצים יש, אבל זה בית... לא, לא, זה מה שנקרא נציץ. הנה, זה נציץ. פלדספר. מה זה? לא פלדספר. איך לא חשבתי על השבל? כן פלדספר. כן. בעברית קוראים לזה נציץ. אז הוא מנצנץ בשמש. באיזה תקופה אנחנו מדברים? מאה ה-19? ערבית. באיזה תקופה אנחנו מדברים על הסלע? פה, באזור הזה כאן. מוסלמית קדומה. מאה שביעית שמינית. ואיפה העודף הפרעה שלהם כל ה... פוערים של חומר, לא? נעלמו. כבר מזמן לא קיים, זה חומר, זה אבק. זה אבק. בעצם אתה הופך את הסלע לאבק. ואיפה משחקו את זה? פה שחקו? איפה הם גרו? בשטח. להבדיל מאיתנו שצריכים חמישה כוכבים, מלון, מסעדות. הם באוהלים, או צימרים באילת. היה פה חניון לילה מסודר. היה להם חניון לילה מסודר. והסלע הזה יותר חזק? הם לא היו מבזבזים עכשיו זמן על דיבורים, הם היו מתחילים לחפש זהב. מתחילים לעבוד, כן. אולי ננסה לחפש זהב קצת. ולמי היו מוכרים את זה? מה? זה לא משנה. זהב זה כסף. לא, השאלה שלי, היה פה נוודים שעברו ומכרו להם כל הדברים האלה. כשנמצא את הזהב נדע מה לעשות, זה דבר כבר. לא מדבר עליך. מה אם, כבר שאין טעם אם, זו זהב, כי אין למי למכור. מי הלקוח? מי הלקוח, אני שואל. אה, בגלל שיש חנויות. לא היום. תרועות ממכס. לא יודעים על היום. דיורית. זה גרנית, זה דיורית. בסדר. והזהב היה בתוך גרנית. כן. ולכן האבן השחיקה היא לא גרנית, אלא סלע אחר. לכן הם השתמשו בדיורית כדי לשחוק את הגרנית, והם שמו בפנים גושים של זה, מה עשו? מעל זה סובבו... עוד אחד דיורית. סובבו עוד אבן דיורית שאני לא מוצא פה, אבל ברור, אתה רואה לפי המבנה. זה גנבו מזמן. לא, את העיגולים. לא, לא, העיגול שלמעלה. זה מזמן, לא מחובר למזמן. מזמן הלך. כן. אם פעם היה משתלם בלי הציוד. איך זה שהיום זה לא משתלם, שהיום אפשר לעשות את זה בקלות הרי? שתי אפשרויות. אחת, גמרו את העורק. זאת אומרת, זה לא סתם אבן, זה אבן מסוימת בעורק מסוים. נכון שאפשר לחצוב ולעשות את זה, אבל זה לא כלכלי. כי היום אתה לא תעשה את זה בידיים עם שתי כהנים. אתה תביא מכונות, עניינים וזה. זה נהיה לא כלכלי. אבל גם אז זה היה כלכלי. בתימנה עדיין יש נחושת. לא לוקחים אותה. להפיק את הנחושת מתימנה, זה קל. יותר יקר מאשר להביא נחושת מסין. טוב, ברור. מכתש רמון, פארק צבעי הרמון, חצבו שם עד שנות ה-80 חומר שנקרא חרסית דמויית צור. חרסית דמויית צור זה חומר הגלם לייצור לבנים עמידות בחום. ברזל ניתח ב-800 מעלות, איך אתה עושה תנור? להתחת ברזל. אתה בונה תנור מברזל ומדפן אותו מבפנים בלבנים כאלה שעמידות ל-1600 מעלות. יש לזה שם, מה? יש לזה שם לאבנים האלה. לבני שמות, לא? לא יודע. יש לבני שמות, זה לא בדיוק זה. זה דומה, זה לא בדיוק. המעטפת של הקולומביה, למה הקולומביה של אילן רמון התרסקה? נפלה, לא חיכו. כמה אבנים כאלה נפלו, ואז העסק התחמם מדי. זה עבד עד שנות ה-80, לא בגלל שנגמר החומר, בגלל שאיראן שברו את השוק. מה לעשות? אז אפשר להפיק, זה פשוט לא כלכלי. שוק הזהב? איזה שוק? לא, עמדנו מהמחי הזהב, אנחנו בדרך לנחל רודד, ועוד מטיילים נוספים, נחל רודד, ודרכו נגיע בהמשך היום לנחל נטפים. וזה ארוחת ארבע או ארוחת צהריים? אנחנו בנחל רודד. פה אנחנו ניגש לרגיע עבוד, לנחל נטפים. מה? בזמן זה נלבש עכשיו...
אני מתלבט. רגע חם לרגע קר לי. זה כל הרעיון. טוב על זה שיר. טוב על זה שיר. בגיא העבוד. כן, תשים לב, יש את הכוסים לבנים ובהם חושבים. זה מסומן שחושב. אבל בדרך כלל, הכל לא מוצא. זה שקוף. למה? כן, שקוף. אני אומר לך. אני אומר לך. אני אומר לך. מה שכן, יש לי שאלה אחרת. או? אני יודע. ראיתי לאחרונה, אולי יותר לדעת. מישהו זה... תחכה, תחייך, תחייך. נושאים ירדים בגי העבוד. אני רוצה רשת ביטחון. אנחנו ממשיכים ללכת תוך הגי העבוד חזרה. נכון, כבר נחתוק לגי העבוד. זיו, למה לא נעלת לחובת בודדה? נחל מתפקיד. טוב, שתי אפשרויות. מי רוצה ללכת על שביל ישראל? תגיד מה קצר יותר. או מה? האופציה השנייה היא שביל ישראל. השאלה הזמנים. זה שביל ישראל. אנחנו הולכים לנחל מתפקיד. לא תצלם איתם.